בוקר טוב לכל הצופים בערוץ שלי, אני בא לעוד סשן אולטרלייט, ננסות לחפש את הלברקים. אני אתחיל עם טופ ווטר ונתקדם. יאללה, שלנו בהצלחה. ביי. שוב בוקר טוב לכולם, אני מתחיל עם הטופ ווטר של D1 ונסרוק את השטח, מקווה שנמצא איזה לברק או משהו. זריקה ראשונה, שיהיה לנו בהצלחה. הופה, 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 הנה יש דאג, חבר'ה, יש דאג על הטופ ווטר של D1. הופה, הופה, בואו, יש לברק, חברים, תראו, יש לברק על הדירן, על D1, כמובן שתכף הוא ישוחרר. שעה טובה, לברק ראשון שלי ל-2024, הגיע הזמן, יש. חברים, לברקים בגודל כזה לא לוקחים הביתה, משחררים אותם. יאללה, טוב. יאללה, ביי. סיימתי עוד בוקר מענה בים. כיף להגיע לחוף, לסמן דג מטרה ולהצליח לתפוס אותו. סימנתי וי על הלברק הראשון ל-24 שיצא החוצה. שיהיה אחלה יום לכולם, ונתפגש בפעם הבאה. יאללה ביי!